הרבה פעמים יש מצב שאדם מרגיש שיש לו הרבה יכולות, הרבה כישרונות, והוא מרגיש בתוכו שהוא מסוגל לעשות הרבה דברים, והוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא לא מסייע לו, כביכול סוגרים לו את הדרך, סוגרים לו את העניין של העשייה. בעיקר יש לזה שתי סיבות. סיבה אחת, הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותו על איזושהי נקודה של התבוננות. על פי רוב, זה לעורר את האדם להתבונן יותר שיעשה תשובה על עניין הגאווה. כי בדרך כלל שאדם בעל כישרונות והוא לא מצליח לבטא ולפעול וליצור עם הכישרונות שלו, בדרך כלל זה בגלל גאווה שתמונה בליבו של האדם, ואז מצד הגאווה משמיים לא מסיים לו. למה? כי אם הוא יצליח, אז אם עכשיו הוא בעל גאווה בעשירון העליון של בעלי הגאווה במדינה, הוא ייקח את האליפות בגאווה, אם הוא יצליח. לכן, כשאדם רואה שהוא לא מצליח להוציא מן הכוח אל הפועל את היכולות שלו, את הכישרונות שלו, את העשייה שלו, צריך להתעורר ולעשות תשובה על מידת הגאווה. מידת הגאווה, לשים לב, איך אני מדבר עם אנשים, שאדם מתחיל להתבונן בנפשו, כמה אני רוצה שיכבדו אותי, שבכל מקום שאני מגיע, שאדם ישים לב, אני רוצה להיות מספר אחד, אני רוצה שכולם ידעו שאני הבעל כישרון הכי גדול. לכן האדם צריך לעשות תשובה על העניין של הגאווה, להתבונן איפה הוא נכשל, לשים לב איך הוא מדבר, מה הוא עושה כדי לקבל כבוד. והנקודה השנייה זה שאדם ירבה בתפילה לקדוש ברוך הוא, אל תבעני רגל גאווה, תציל אותי ממידת הגאווה. בספרים הקדושים כתוב, אין אדם בעולם שאין לו ניסיון למידת הגאווה. לכן אין לאדם ליפול מזה שהוא בעל גאווה. שידע, כולנו בעלי גאווה. רק הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תעבדו על הנקודה הזאת. לכן כשאדם מרגיש שהיכולות שלו לא באים לידי ביטוי ולידי לא יוצאים מן הכוח אל הפועל, שיתעורר לעשות תשובה על הגאווה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.